לא זוכר בדיוק איפה התחלנו את השיר הקודם, אז אני מתחיל באיזושהי נקודה שבה התחלנו לדבר על נקעים. אוקיי, אז נתחיל בתנועת נקע שלם על מישור 111 של מבנה FCC. מישור 111 הוא המישור הצפוף, כזכור לכם. זו תנועה של נקע שלם. הוא עושה שתי פעולות, ואנחנו הסברנו את העניין הזה. נקע חלקי, כלומר צעד חלקי הנה וצעד חלקי הנה. תראו מה שזה עושה. חלקי הנה וחלקי הנה. אותו דבר. אחת, שתיים. אוקיי? וזה הנקע. כשהאטומים נעים ימינה, הנקע נע שמאלה. אוקיי? טוב, נריץ את זה מהר. גמרנו את העניין הזה. עכשיו, זו הייתה תנועה של נקע שלם. עכשיו תנועה של נקע חלקי. אותו מישור, נקע חלקי. הוא לא עושה את כל התנועה, אחת, שתיים, אלא הוא עושה תנועה כזאת. במקום אחת, שתיים, הוא נע עד הנה. זה נקע חלקי. הוא נע הנה, והנה. זו תנועה של נקע חלקי. הנקע החלקי יוצר אי סדר בחומר. כשנקע שלם עובר על מישור 111 במבנה FCC, כשנקע שלם עובר, הוא לא משאיר אי סדר אחריו. אטומים חוזרים להיות במקום שמותר לאטומים להיות. אבל כשהנקע החלקי עובר, הוא משאיר אי סדר אחריו. אי הסדר הזה, כפי שאתם זוכרים, ומיד נראה את זה, נקרא משגה הערמה, או באנגלית stacking fault. וזו התנועה של נקע חלקי. עכשיו ניקח מצב חדש שבו יש לנו נקע חלקי שנמצא כאן, וכאן נוצר עוד נקע חלקי. שניהם ביחד יוצרים נקע שלם, אבל הם כרגע מופרדים אחד מהשני. זו תופעה שנקראת היפרדות של נקעים חלקיים, או באנגלית dissociation. הנקע עובר dissociation, הוא מתפצל לשני נקעים חלקיים. וכשהוא עושה את זה, אז בין שני הנקעים החלקיים האלה, יש לנו פגם שנקרא משגה הרמה. ואתם, אם יש לכם שאלות, נא לשאול. אוקיי, אז הנקע החלקי ממשיך לנוע, ולאט לאט שני הנקעים החלקיים מתקרבים, ומתאחדים לנקע שלם אחד. כשיש לנו נקע שלם אחד, אי הסדר הקריסטלוגרפי נמוג, נעלם. אין לנו יותר אי סדר קריסטלוגרפי, כל אטום יושב איפה שהוא צריך לשבת, מבחינה קריסטלוגרפית, והחומר שקט ושלב, פרט לעובדה שיש כאן פגם בשם נקע. ואני מזכיר לכם שכשאני אומר פגם, הכוונה היא לא בהכרח לדבר שלילי. פגמים וזיהומים, שאלה מילים שליליות בעברית, בחומר זה לא בהכרח שלילי. אנחנו יודעים להשתמש בפגמים האלה לטובתנו, ואנחנו נלמד את זה בהמשך. ובכן, כרגע הנקע השלם נע, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ונוצרת מדרגה שגודלה וכיוונה הוא גודל של וקטור בורגרס. אוקיי, ועכשיו נעבור על היווצרות משגה הרמה, stacking fault. שוב על מישור 111 של מבנה FCC, ראינו את זה. ובכן, שוב אני חוזר לאותו עניין, נקע חלקי נע כאן וכאן וכאן, ואז יש לנו מבנה FCC כאן, מבנה FCC כאן ומשגה הרמה כאן. אוקיי. תזכרו שמשגה הרמה תמיד מוגבל על ידי שני נקעים חלקיים. טוב. כן, עכשיו יש לנו, דיברנו על נקעים, נקעי על, או סופר דיסלוקיישן, שנעים בזוגות. יש לנו כאן מבנה שהוא מסודר כימית, הוא מורכב משני יסודות, הוא מסודר כימית. דוגמה לזה, אם אתם רוצים, סקנדיום אלומיניום, מסודרים בצורה כזאת, ועוד המון המון חומרים מסודרים בצורה כזאת. Okay? יש לנו כאן, בנוסף לסדר הקריסטלוגרפי, יש סדר כימי. אני חוזר ומסביר. הסדר הקריסטלוגרפי, פירוש הדבר הוא שפה מותר לאטום לשבת, ופה לא. זה סדר קריסטלוגרפי. סדר כימי פירוש הדבר שפה לאטום מותר לשבת, אבל לאטום אדום ולא אטום ירוק. Okay? אנחנו מבדילים בין שני הסידורים האלה. אז כאן יש לנו את המשוואות של הנקעים האפשריים במבנה כזה. נקע יכול להיות
בעל וקטור בורגר כזה, או בעל וקטור בורגר כזה, זה אחד, שניים, כן? או בעל וקטור בורגר כזה, וכאן המשוואות שלהם. ובכן, 1, 1, 1, זהו משוואה של הנקע. 1, 1, 0, מורכב משני נקעים. 1, 2, וכן הלאה. אוקיי, עכשיו בואו נראה את ה... שם מישור מתחת למישור. אתם זוכרים שהסדר קובע שכדי לתפוס זה בעין, כאן יש לנו ירוקים, אדומים, ירוקים, אדומים וכן הלאה. זהו מישור 1, 1, 0. אתם זוכרים, זה מישור, המישור הזה, האלכסון של, של המבנה הקובי. כן, 1, 2, 3, 4, וזה האטום שבאמצע. או 1, 2, 3, 4, וזה האטום שבאמצע, וכן הלאה. ובכן, מתחיל לנוע נקע, יכול לנוע הנה או הנה, והנקע ממשיך, ממשיך, וכשהנקע האחד נע, נוצר אי סדר כימי. את זה רואים בבירור, כאן הסדר של האדום ירוק הוא כזה, כאן הסדר של האדום ירוק כזה, נוצר אי סדר כימי בחומר. האזור הזה הוא אזור שהוא איננו מסודר כמו האזור הזה. אוקיי? וכשהנקע הזה עובר, אופס, אז נוצר לנו כאן פגם, האזור הזה אזור פגום, נקרא anti-phase boundary, גבול אנטיפאזה, APB, והוא קשור לסדר הכימי של החומר. לאטום מותר לשבת בנקודה הזו, אבל לא לאטום אדום, שם צריך לשבת אטום ירוק, אי סדר כימי. אוקיי? זה נקרא גבול אנטיפאזה, ואנחנו ראינו כאן את ההיווצרות שלו, אוקיי? כאן אנחנו חוזרים למבנה התקין, אדומים ירוקים, אדומים ירוקים, וכש... הנקעים האלה יתלכדו, אם הם יתלכדו, אז כל הפגם הזה ייעלם. אבל כרגע הם נעים בזוגות, נקע ועוד נקע. רק אחרי שזוג הנקעים עובר, הסדר חוזר לקדמותו. כמו שבמבנה FCC, כשזוג הנקעים החלקיים עובר, הסדר חוזר לקדמותו, כאן צריך תנועה של שני נקעים שלמים כדי שהסדר הכימי יחזור לקדמותו. אוקיי. זהו. אנטיפאז, גבול אנטיפאזה. עכשיו, דיברנו על תנועה של נקעים כאלה, לא נתרכז בזה יותר מדי, זה לא כל כך חשוב מהבחינה העקרונית. הראיתי לכם שגבול אנטיפאזה יכול להתרחש גם כאשר יש לנו ריאקציה או תגובה של סדר ואי סדר, ואני מזכיר לכם במה הדברים היו אמורים. ובכן, ישנם חומרים רבים, מסודרים כימית, זאת אומרת, הם מורכבים לפחות משני יסודות, שבטמפרטורת החדר הם מסודרים כימית, וכשמעלים את הטמפרטורה לטמפרטורות יותר גבוהות, הסדר הכימי מתבטל. עדיין קיים סדר קריסטלוגרפי. אטום יושב במקום של האטום מותר לשבת, אבל הסדר הכימי מתבטל. זאת אומרת, מתרחשת ערבוביה שלמה של, של שני היסודות, וזה לא משנה באיזה אתר יושב איזה אטום. אוקיי? אז בטמפרטורות נמוכות יחסית קיים סדר כימי, ובטמפרטורות גבוהות הסדר הכימי מתבטל, וקיימת טמפרטורה שבה הריאקציה הזאת מתרחשת. מתחת הטמפרטורה הזאת יש סדר כימי, מעל הטמפרטורה הזאת אי סדר כימי. למעבר הזה בין הטמפרטורות, למעבר של החומר בין הטמפרטורות, אנחנו קוראים ריאקציה של סדר אי סדר. אוקיי? עכשיו, כאשר החומר עובר את הריאקציה, הוא היה בטמפרטורה גבוהה, מסודר אקראית, לא היה שום סדר כימי בין היסודות, אבל כשמורידים את הטמפרטורה, אז מתחילים באזורים שונים, אזורים שונים מתחילים להסתדר מבחינה כימית. אז הנה יש לנו אזור אחד שמתחיל להסתדר, אזור שני שמתחיל להסתדר, והאזורים שלא מסומנים אלה אזורים שיש בהם אטומים כמובן, אבל לא בלי קשר לאיזה אטום. ובכן, האזורים האלה הולכים וגדלים, ובסופו של דבר כל החומר יהיה מסודר כימית בטמפרטורה נמוכה. אבל כאשר הם מתחילים להסתדר, זה לא יודע איך זה מסתדר, וכשהם נפגשים, מסתבר שהסדר הזה שונה במידה מסוימת מהסדר הזה, בעוד שכאן יש לנו שחור לבן, שחור לבן, ההמשך הוא לבן לבן, יש לנו זוג של לבן לבן ושחור שחור שחור שחור, וזהו אי סדר כימי. הפגם הזה הוא בדיוק
גבול אנטיפאזה, שלא נוצר כתוצאה מתנועה של נקעים, אבל התוצאה הסופית היא אותה תוצאה, ששני האזורים פשוט לא ידעו להחליט להסתדר בדיוק באותו סדר, וכשנפגשו, הסתבר שיש שם גבול ביניהם. זה גבול אנטיפאזה. הגבולות האלה קיימים בחומרים של שמסתדרים בסדר שמסתדרים כימית כשמתקררים, ולמעשה כשאנחנו רואים את הגבולות האלה בעזרת מיקרוסקופ אלקטרונים חודר, אז אנחנו יכולים להקיש מהנוכחות שלהם שהתרחשה שם ריאקציה של סדר אי סדר, כי אחרת אי אפשר לקבל את זה. אוקיי? עכשיו יש הבדל בין ריאקציה בין אנטיפייז באונדריז כאלה, גבולות אנטיפאזה כאלה וגבולות אנטיפאזה בין נקעים. אם הם בין נקעים, אז רואים את שני הנקעים. רואים שני נקעים במיקרוסקופ, וביניהם יש גבול אנטיפאזה. בעוד שכאן אין נקעים, יש פשוט גבול אנטיפאזה, וכאמור, הגבולות האלה עוזרים לנו להקיש שהייתה ריאקציה של סדר אי סדר בחומר. זו לא הדרך היחידה, אפשר כמובן לזהות את זה בדרכים אחרות. אוקיי, הראיתי לכם תמונה של נקעים ושל מתבדלים. אלה הם חלקיקים קטנים של פאזה משנית. הם בתוך החומר הזה בכוונה. זה חומר שאני פיתרתי, דרך אגב. אנחנו מכניסים אותם לשם בכוונה. זה לא שהם מכנסים מבחוץ. הם נוצרים בתוך החומר כשהוא מתמצק, וכשעובר טיפולים טרמיים שונים, על זה עוד נדבר הרבה. והמתבדלים הקטנים האלה עוזרים לעצור את הנקעים בתנועתם. אם לנקעים קשה לנוע, אנחנו אומרים, החומר יותר חזק. אם לנקעים קל מאוד לנוע, החומר חלש. נחושת נקייה, נקעים נעים בה בצורה פשוטה וקלה מאוד, החומר הזה הוא חומר חלש. אתם יכולים לקחת מוט נחושת בידיכם בקוטר של 10 מילימטר, ולכופף אותו בקלות. קחו מוט פלדה בקוטר של 10 מילימטר, נסו לכופף, לא תצליחו. או תיקחו את החומר הזה, זה סקסוגת מגנזיום דרך אגב, ובקוטר של 10 מילימטר, תנסו לכופף, לא תצליחו. חומר קשה. מדוע הוא קשה? כי קשה לנקעים לנוע בו. אוקיי. דיברנו על טיפוס נקעים שמתרחש בטמפרטורה גבוהה. ובכן, היעדרויות, כאן יש לנו היעדרות, נעה אל תוך המישור, חצי המישור העודף, ובעוד שהנקע, מישור החלקה שלו היה המישור הזה, עכשיו מישור החלקה שלו הוא כאן. זה קורה בטמפרטורה גבוהה, כי זה כרוך בדיפוזיה, ועל דיפוזיה עוד נרבה לדבר. אבל החשיבות של העניין היא בעובדה הבאה, שאם יש נקע שנע בתוך החומר ומגיע למכשול, אחד המתבדלים הקטנים האלה, אז, והוא לא יכול לעבור, אז הוא נעצר. אבל אם קיים טיפוס של נקעים, כלומר הטמפרטורה קצת יותר גבוהה, אז הוא יכול לעשות דבר כזה, לטפס ולעבור את המכשול. אוקיי? זה גורם לכך שהחומר נהיה יותר פלסטי, נהיה יותר רך בטמפרטורות גבוהות, זו אחת הסיבות לפלסטיות בטמפרטורות גבוהות. דיברתי אתכם על הערמת נקעים, פיילאפ, והבאתי לכם את הדוגמה של מבחנה עם כמה מגנטים שיושבים שם בשיווי משקל אחד על גבי השני, הנקע התחתון או המגנט התחתון מרגיש את הלחץ של את המשקל של כל המגנטים, השני מרגיש את המשקל של כולם פחות אחד וכן הלאה וכן הלאה, וזה שלמעלה, חוץ מהמשקל העצמי שלו, לא פועל עליו שום כוח כלפי מטה. אז לכן גם המרחקים ביניהם יהיו שונים, וכך גם נקעים, זה גם מה שקורה בנקעים. נקעים בעלי וקטור בורגרס, שיש לו לפחות רכיב משותף עם נקע אחר, דוחים אחד את השני. Okay? זה כמו לנסות לתקוע גרזן אחד בתוך בולץ, ולידו עוד אחד. את השני יותר קשה לתקוע, כי יש שם מאמץ לחיצה. טוב, דיברנו על גבולות קוהרנטיים, בין שתי פאזות. במקרה הזה, אלה שתי פאזות, והגבול הזה הוא קוהרנטי. עכשיו, מתי אנחנו נתקלים באופן מעשי? אני תמיד משתדל להביא את הצד המעשי של העניין. מתי נתקלים בדברים כאלה? במיוחד בטכנולוגיות מודרניות של מיקרו-אלקטרוניקה, אנחנו מנדפים שכבות זו על גבי זו, על גבי, לדוגמה, גביש יחיד של של סיליקון, ומקבלים גבולות מאוד יפים מהסוג הזה, אבל חלקם יכולים להיות בגלל העובדה שאלה שני חומרים שונים ופרמטר הסריג שלהם שונה, אז חלקם יכולים ליצור מעוותים
אלסטיים, מעוותים אלסטיים, כמו שאנחנו רואים כאן. השריג הזה מעוות. אילולא היה מעוות, אז המישור הזה היה נראה כך, מכיוון שהוא מעוות, הוא נראה כך. אותו דבר כאן. הם מנסים להתאים את עצמם אחד לשני. עכשיו, המאמצים האלסטיים האלה, בחלק, בחומר שהוא קטן כזה, יכולים להסתדר. יש מעוות אלסטי, אבל אם החומר הזה גדול, אז המעוות האלסטי הזה, יש גבול לכמה שזה יכול להתכופף. ואז אנחנו מחליפים את המעוות האלסטי במעוות פלסטי, כלומר מכניסים נקעים לתוך המשחק. הנקעים האלה מרפים את המאמץ האלסטי. הם עצמם מהווים מעוות פלסטי, והם משחררים את המעוות האלסטי. ואנחנו רואים את זה יפה מאוד. בזכות העובדה שנכנסו כאן שני נקעים, תראו, ההטייה של החומר הזה כמעט לא קיימת. הטייה קטנה פה, שוב לא קיימת, וכאן. זאת אומרת, אנחנו מכניסים מעוות פלסטי כדי לשחרר מעוות אלסטי. אוקיי. הראיתי לכם דוגמה של מקור פרנק ריד להיווצרות נקעים, אמרתי לכם שהתמונות האלה נדירות, ישנן, ראו כאלה, גם אני ראיתי כאלה, אבל ממש בקריירה שלי אולי ראיתי את זה פעם אחת או פעמיים. מאוד נדיר לראות איך נקעים נוצרים. יחד עם זה, כמויות הנקעים שנוצרות בחומר הן אדירות. בדרך כלל הם נוצרים לא בצורה יפה כזאת, אלא מתוך איזה מקור שקשה לראות, מהו. דיברנו על מאמץ גזירה מופרד, אני חושב שסיימנו את הקטע הזה של מאמץ גזירה מופרד בשיעור הקודם, נכון? כן? אבל נעבור עליו בזריזות, ואמרנו את הדבר הבא. ראשית, התוודענו לראשונה למושג מאמץ, שהוא כוח מחולק ליחידת שטח. מאמץ הוא כוח מחולק ליחידת שטח. יש לנו מאמץ מתיחה, עוד נרבה לדבר על זה, מאמץ מתיחה. יש לנו מאמץ גזירה, זה מאמץ כזה שגוזר את החומר. יש לדוגמה מאמץ פיתול, תנועה כזאת. אני דוגמה, איפה אתם נתקלים במאמצי פיתול? איפה אתם יכולים ליד, איפה יש דבר כזה? מישהו ירים יד? כן. ברגים. בברגים יש בדרך כלל מאמץ מתיחה. את מפתלת אותו, נכון. אבל המאמץ הוא מאמץ מתיחה, בורג מתוח. דוגמה אחרת? כן. יד, יד, תרימו יד. כן. סמרטוט רצפה, הנה דוגמאות מהבית. אז נכון, סמרטוט רצפה, אנחנו סוחטים אותו, מייצרים מאמץ פיתול. אתם הולכים עם מטריה בגשם, תעשו תנועה כזאת, זה יוצר עלמות מאמץ פיתול, נכון? אתם מסובבים מנה, המטריה רוצה להישאר במקום, נוצר מאמץ פיתול. ציר של גלגל של מכונית, הציר מניע את הגלגל, נכון? אז בציר נוצר מאמץ פיתול, המנוע מסובב אותו, הגלגל לא רוצה להסתובב, אבל בזכות הפיתול הוא מסתובב, אז נוצרים שם מאמצי פיתול. ויש עוד המון דוגמאות כאלה. טוב מאוד, אוקיי. אז מה שיש לנו כאן הוא הדבר הבא. ובכן, זהו גביש, יחיד, אני מדבר על גביש יחיד כרגע. זהו מישור ההחלקה שלו, שהוא מישור כלשהו, וכיוון הכוח הוא הכיוון הזה. עכשיו, על המישור הזה נוצר לנו מאמץ גזירה, טאו, הוא המאמץ אשר מניע את הנקעים, והמאמץ הזה, רוצים לדעת מהו המאמץ בכיוון ההחלקה, ובכן אנחנו רוצים לדעת מהו מאמץ הגזירה המופרד, מאמץ גזירה מופרד בכיוון ההחלקה, הוא יהיה לכן הדבר הבא, יש לנו את הכוח P מחולק בשטח הזה, אבל אנחנו צריכים לקחת גם בחשבון את כיוון ההחלקה, מזה יוצאת הגיאומטריה הזאת שדיברנו עליה, והגודל קוסינוס למדה, קוסינוס פי, כאשר למדה היא הזווית הזו, ופי היא הזווית הזו, כן? כאשר זה ניצב למישור, זה כיוון ההחלקה, וזה כיוון הכוח, והדגשתי שהם לא חייבים להיות קופלנרים, פה על הלוח הם נראים על מישור אחד, אבל הם בעצם, הם יכולים להיות על מישור אחד, אבל בדרך כלל הם על, הם על שני מישורים שונים. זה מישור אחד וזה מישור אחר, נכון? כי כיוון ההחלקה יכול להיות בכל כיוון על גבי המישור הזה.
ובכן, הגודל קוסינוס למדה קוסינוס פי, הוא נקרא מקדם שמי, יכול לקבל את הערך המקסימלי של חצי לכל היותר, ובזה הסתיים העניין של מאמץ גזירה מופרד. מאמץ גזירה קריטי מופרד לעומת זה, הוא איני התכונה הגיאומטרית, הוא תכונה של החומר. זהו המאמץ שבו נקעים יתחילו לנוע בתוך החומר. מאמץ גזירה קריטי מופרד הוא מאמץ שבו נקעים יתחילו לנוע בתוך החומר. למה צריך למאמץ? למה נקעים לא יכולים לנוע עם הפעלת המאמץ הקטן הראשון? ובכן לא, מפני שהם אגונים במקומותיהם, או שהם דפוסים באיזה מחסומים, וצריך להתגבר על המכשולים האלה כדי שהנקע יתחיל לנוע. כשהוא מתחיל לנוע, יותר קל לו לנוע, עד שהוא נתקל בנקעים אחרים. ברגע שנקע אחד נתקל בנקע שני, הם מפריעים אחד לשני לנוע, ולתופעה הזאת אנחנו קוראים הקשיית מעוותים, ועוד נגיע לעניין הזה. דיברנו על פגמים משטחיים, הזכרנו גבולות גרעינים, הזכרנו גבול גרעין קטן זווית, והבאתי לכם את המשוואה שפותרת את העניין הזה, ודיברנו על תאומים, באנגלית twins, ואנחנו נרחיב את הדיבור, אני חושב שהגענו עד לנקודה הזו בערך, על שריג אתרים חופפים, או coincidence site lattice, CSL, וגבולות סיגמה, שזה הכל אותו דבר. בואו נראה במה הדברים אמורים. ובכן, אני שיניתי קצת את סדר השקפים, תעברו שניים, שלושה קדימה, כי חשבתי שיותר טוב להסביר את זה בצורה כזו קודם. ובכן, הגרף, הסרטוט הזה נותן לנו כאן את כל הפרמטרים שמתרחשים בתאום. אני מזכיר לכם את הדבר הבא. אתם זוכרים את ההיווצרות של משגי הערמה. משגי הערמה נוצר כתוצאה מהחלקה של נקעים חלקיים על גבי מישור ההחלקה. והאזור בין שני נקעים חלקיים הוא משגי הערמה. עכשיו, תאום הוא משגי הערמה בעל עובי של יותר מאטום אחד. זה הכל. אם אתם מקבלים החלקה, נאמר שזה, שיד, כף היד שלי הוא מישור החלקה, ועליו מחליק נקע חלקי, ועל המישור הבא למעלה מחליק עוד נקע חלקי, ועל זה שמעליו עוד נקע חלקי, אז בין זה לזה נוצר תאום. תאום הוא אוסף של משגי הערמה אחד על גבי השני. תאום יכול להיות בעל מישור אחד בלבד, אנחנו קוראים לו משגי הרמה. משגי הרמה הוא מקרה פרטי של תאום. הוא תאום בעל עובי של מישור אחד. אם יש יותר מעובי של מישור אחד, קוראים לזה תאום, והעובי יכול להיות גדול ככל כמה שאתם רוצים. אוקיי. אז זה הקשר ביניהם, הם אותו דבר. משגי הרמה הוא תאום בעל עובי של מישור אחד. עכשיו בואו נראה את הפרמטרים, האלמנטים שקשורים בתאום. ובכן, מה יש לנו כאן? K1 הוא מישור התאום. זהו מישור ההחלקה של הנקעים החלקיים. זה K1, זה מישור של התאום. K2 הוא המישור הבלתי מעוות השני. זה מישור אחד לא מעוות, זה מישור שני לא מעוות. מיד נראה בתמונות המיקרוסקופיה את שני המישורים האלה. עוד מעט. אלפא זה פשוט הזווית בין K1, המישור האחד הלא מעוות, והשני הלא מעוות. Eta1 הוא וקטור ההחלקה של הנקעים החלקיים. זה וקטור בורגר של הנקע החלקי, או וקטור הגזירה של התאום. זה אותו דבר. אוקיי. K2 פריים, זה K2. K2 פריים זה המצב שאליו עובר המישור K2 לאחר היווצרות התאום. זה במטריצה, וזה לפני שעבר התאום, וזה אחרי שעבר התאום. אז מה קרה כאן בעצם? תסתכלו. האטום שישב כאן הגיע הנה. האטום שישב כאן הגיע הנה. זה שישב כאן הגיע הנה. זה שישב כאן הגיע הנה. כל המישור כולו הוטה בזווית הזאת. ואת השניים, שזה המושג האחרון שאני צריך להסביר, את השניים הוא הכיוון, שהוא כמו את האחד, כמו שאת האחד על כיוון K1,
ככה את השניים על כיוון K2. זה וקטור החלקה, אבל שהוא לא, הוא לא פעיל כרגע, יושב כאן. ואת השניים פריים זה פשוט אותו, אותו וקטור אחרי שהמישור הזה הוטה. כל זה כתוב כאן. לנוחיותכם, תוכלו לחזור על זה. עכשיו, יש לכם את אותו ציור באופן תלת-ממדי, אני לא רוצה להתעכב על זה הרבה, זה בדיוק אותו דבר שראיתי לכם קודם, אבל בצורה תלת-ממדית. זהו מישור ההחלקה, 1-1-1 ב-FCC למשל. זהו מישור K1, זה 1-1-1 אחר, עובר למצב הזה אחרי תאום. עכשיו בואו נראה בתמונה הזאת את כל ההתרחשות שדיברנו עליה, ולכן שמתי כאן את אותו ציור שאתם רואים כאן. זהו מישור 1-1-1, אתם רואים? סימנתי אותו. זה מישור 1-1-1. המישור 1 במינוס 1-1, לא חשוב הסימנים כרגע, עוד מישור 1-1-1, היה כזה. הוא עבר מצב כזה למצב כזה. Okay? זה היה K2, זה K2 פריים, וזה K1. Okay? K2, K1, K2 פריים ו-K1. זהו גבול התאום, יש לנו מצד זה חלק שעבר תאום, ומהצד הזה חלק שלא עבר. אוקיי, אני חושב שזה כל מה שיש להגיד על העניין הזה, וזה בגביש יהלום, זו תמונת מיקרוסקופ אלקטרונים חודר דרך אגב. ועוד תמונה אחת, להראות לכם שהתאומים האלה זה לא דבר נדיר, ולמעשה בגבישים של יהלום, כשהם רק מתחילים לגדול, אז יש כל כך הרבה תאומים שאתם לא יכולים להגיד אם זה מטריצה וזה תאום, או זה מטריצה וזה תאום. זה לא משנה כרגע. ושוב, אותם אלמנטים של התאום נמצאים כאן. זה ציור שמקובל להראות אותו זה ציור שמקובל להראות אותו בספרים, אתם יכולים להבין אותו עכשיו יפה מאוד. אני לא אוהב אותו כי הוא לא מסביר היטב את העניין, אבל עכשיו, אחרי שאתם כבר מבינים את הנושא, אתם יכולים לראות שאם זה מישור התאום, ואם זה, זוהי תנועת הנקע החלקי, מכאן לכאן, ומכאן לכאן, ומכאן לכאן, אז כשהנקע החלקי הזה נע, כל הגביש מעליו, או במקרה הזה מתחתיו, נע יחד איתו. המישור נע וכל הגביש שמעליו נע יחד איתו. זאת אומרת שהאטום הזה נמצא כבר כאן, כי הכל נע. עכשיו הוא עושה את חלקו ונע נקע חלקי. המישור הזה היה בהתחלה כאן, אחר כך היה בהתחלה כאן, כשהראשון נע הוא היה כאן, כשהשני נע הוא היה כאן, עכשיו תורו לנוע הוא כאן. וכן הלאה וכן הלאה, נקע חלקי, המישור מעליו, עוד נקע חלקי וכן הלאה. מה השאלה? יש לי שאלה. שתיים. הייתה שם בתמונה של המיקרוסקופיה הטלקטרונית של היהלום סיגמה, סיגמה שווה 3. כן, מה זה סיגמה 3? מה זה סיגמה 3? טוב מאוד, תודה שהזכרת לי להגיד את העניין הזה. נשאר על התמונה הזאת. גבולות סיגמה או CSL, כמו שראינו אותם קודם, coincidence sight lattice, או גבולות התאמה, הם, זו צורת תיאור של גבולות מוגדרים מסוימים. לא גבול אקראי, אלא גבולות מסוימים. עכשיו, מה קורה כאן? כדי להבין מהו גבול סיגמה, נתאר לעצמנו את התיאור הבא. בואו נניח שיש לנו כאן גביש שלם, אפילו לא נראה שיש בו הרבה פגמים, ונניח שאנחנו ממשיכים אותו, לוקחים את המישור הזה, לדוגמה, וממשיכים אותו בדמיוננו אל תוך הגביש שעבר תאום, אל תוך האזור שעבר תאום. כן? ממשיכים אותו פנימה. ובודקים כמה אטומים דמיוניים היו מתיישבים בדיוק על אתר של אטום שקיים שם בתאום. זאת אומרת, אם אנחנו ממשיכים את המישור הזה, אז כאן יהיה אחד, וכאן יהיה אחד, וכאן יהיה אחד. השלישי משתלב יפה. כן? יושב עליו. איפה הוא? אני לא יודע, כן. ועוד שלישי יושב עליו, וכן הלאה. במקרה הזה, שליש מהאתרים יהיו חופפים. קואינסידנס, חפיפה. שליש מהאתרים יהיו חופפים. זה לא קורה במציאות, זה בדמיוננו. אם אנחנו ממשיכים את הגביש הזה, כאן יש לנו גביש אחד, כאן יש לנו את הגביש שני. אם אנחנו ממשיכים את האחד לתוך השני, בודקים, הנה, כמה השתלבו.
במקרה הזה זה שליש, ואז אנחנו קוראים לגבול הזה גבול סיגמה 3, שזה מראה שכל אטום שלישי משתלב. עכשיו, ככל שהמספר סיגמה יותר קטן, זאת אומרת שהרבה מאוד אתרים משתלבים, אז יש לנו התאמה יותר טובה בין הסריגים, והגבול הזה לא מהווה פחות טראומה בגביש. הגבול הזה, האנרגיה שלו בדרך כלל יותר נמוכה, הוא לא מהווה טראומה לגביש כל כך. ככל שגבול סיגמה יותר גדול, אז הוא הופך להיות יותר ויותר דומה לגבול גרעין רגיל אקראי, ששני גרעינים הגיעו מאי שם ונפגשו באיזושהי זווית. ככל שגבול סיגמה יותר גדול, הוא יותר אקראי. עוד שאלות לגבי גבולות? בבקשה, שאלה שנייה. אמרת על ההבדל בין המטריצה לתאום. מה בדיוק זה המטריצה? זה לא חשוב. אתה יכול להניח שזו המטריצה וזה התאום, או אתה יכול להניח שזו המטריצה וזה התאום. אתה לא יודע, אתה לא יודע מי עבר תאום. אלא מה? אלא מה? לעתים אתה רואה בחומר את המצב הבא. זה רואים במיקרוסקופ אלקטרוני מחודר, כן? נגיד שזו התמונה, ואתה רואה כאן תאום. אז אתה קורא לזה תאום, לזה מטריצה ולזה מטריצה. מדוע? כי הוא מיינוריטי, הוא המיעוט כאן. אז אתה אומר, הנה אזור שעבר תאום. אבל כמו שהראיתי לכם בתמונה הבאה, כאן קשה להגיד, החומר יש בו כל כך הרבה, אז קשה להגיד מי מטריצה ומי תאום. אבל כשאתה עושה אנליזה של החומר, בוא נניח שיש כאן הרבה כאלה. מין מצב כזה, שזה דומה למצב שיש לכם בתמונה שם. מצב כזה, זה לא משנה מי זה מי. לאחד אתה קורא מטריצה הקשרותית, לשני אתה קורא תאום, ובזה נגמר הסיפור. זאת אומרת שהאוריינטציה של זה תהיה כמו האוריינטציה של זה וכמו האוריינטציה של זה. ושל המטריצה תהיה אותו דבר, אוקיי? הקריאה היא אקראית, אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה. אוקיי, עוד בבקשה. אמרת שבין נקעים שנים יש כוחות קריאה. נכון. בין נקעים חלקיים אין לזה? כן, גם בין נקעים חלקיים. מה שאמרתי הוא שכשוקטור החלקה, שנקע שלם, נקע חלקי, מה שאתה רוצה, יש לו אותו כיוון כמו לווקטור החלקה של השכן שלו, בין אם זה אותו כיוון בדיוק, בין אם יש להם חלקים של הווקטור באותו כיוון, למשל שני וקטורים כאלה, עדיין יש להם קומפוננטה. חלקין, איך? רכיב. רכיב, סליחה, כן. קומפוננטה, רכיב. רכיב באותו כיוון, אז הם דוחים אחד את השני. אוקיי? וזה לא, לכל, זה נכון לגבי כל פגם, כל נקע, נקע חלקי וגם פגמים אחרים. אז כן. לגבי חומר וכלליות, כאילו, אם יש לי כמה תאומים, זה לא חייב להיות אותו הפרש ביניהם בעצם. לא חייב להיות מה? אותו הפרש, חפיפה ביניהם בעצם, בחלק שבו זה נהיה תאום, וחלק שבו נהיה חלק. אני לא מבין את השאלה. תנסח אותה. בציור שיש לך את זה. בציור הזה, כן? כן. תמיד אותו הפרש כאילו בין המרחק של התאום לבין החלק האמיתי, כאילו החלק שבו נדפק לתאום. תמיד יש כאילו זה בין תאום. האם המרחק בין הגבולות שווה? האם זה קבוע תמיד החלק שבו נדפק לתאום, או שזה כאילו, שזה משתנה מחלק תאום? מה קבוע? גבולות סיגמה. אולי מישהו יסביר לי בקורא? גבולות סיגמה. גבולות סיגמה. גבולות סיגמה, אוקיי. אתה מדבר על הנושא הוא גבולות סיגמה. ואתה שואל אם זה זהה לגבי כל התאומים. כן, במקרה הזה הם כולם אותו דבר. זו בעצם אותה תופעה. זה לא אומר שאין חומר שבו מתרחשים שני סוגים של תאומים. אחד סיגמה 3 ואחד סיגמה יותר גבוה. למעשה, ביהלום, מה שקורה, אני מרחיב מעל ומעבר למה שאתם צריכים לדעת, אבל מכיוון שאתם מתעניינים, אני שמח בדבר. אז כששני תאומים נפגשים, הנה תאום אחד והנה תאום שני, כשהם נפגשים, נוצר משניהם סיגמה 9, 3 כפול 3, 9. אז כאן יש לנו עכשיו סיגמה 9. כשסיגמה 9 נפגש עם עוד סיגמה 3, יוצא מהם סיגמה 27. וגבולות הרבה יותר כלליים
הרבה יותר דומים לגבול גרעין אקראי. אז יש אינטראקציה בין תאומים, ויש ויש כללים קריסטלוגרפיים שמסבירים מה קורה שם, והבאתי לכם דוגמה אחת מיני רבות. הנושא הזה באמת מתקדם. טוב, בסדר. אני שמח שאתם מתעניינים. אוקיי, דיברנו על זה, דיברנו על זה. וגם הזכרנו שקיים גבול קוהרנטי, זה הגבול שראינו עד עכשיו. גבול קוהרנטי הוא מצב שבו הגבול בין התאומים יושב על מישור התאום. אבל זה לא חייב להיות. קיימים גם גבולות כאלה שהם לא קוהרנטיים, וזה גם, זה גבול תאום. הכל בסדר, אבל הגבול הוא לא קוהרנטי. יתרה מזאת, גבולות התאומים לא חייבים להיות קווים ישרים, בחומרים רבים הם קווים גלגלים, עקומים, נראה לכם גבול גרעין כללי, וכשבודקים את הקריסטלוגרפיה מסתבר שזה תאום, ויש לנו דוגמאות כאלה במחקרים שלנו. ניגש לפגמים מרחביים, ולזה לא הגענו, אנחנו מתחילים בזה את השיעור הבא, בסדר. ובכן, יש לנו כאן דוגמה לתרכובת, במקרה הזה זוהי תרכובת בין מתכתית, intermetallic compound, תרכובת בין מתכתית, ובדוגמה הספציפית הזאת, לדוגמה, טיטניום אלומיניום, יש את המבנה L1O, שלא ניכנס לזה עכשיו, טיטניום אלומיניום, מבוססת, התרכובת הזאת מבוססת על מבנה FCC, כשהשכבה הראשונה היא טיטניום, שכבה שנייה אלומיניום, טיטניום אלומיניום, טיטניום אלומיניום, כך זה בנוי, וזה לא בדיוק FCC, כי זה לא קובי מדויק, אבל קרוב מאוד לקובי. אז זו דוגמה לתרכובת, יש בתרכובת הזו סדר קריסטלוגרפי וסדר כימי. אטום יושב איפה שצריך אטום לשבת, ומאותו סוג. ואם אטום סגול יתחלף בירוק, ייווצר כאן פגם, כמו שראינו בעבר. תמיסה מוצקה, קחו את אותם אטומים, שהיו לנו כאן, לא אותו סוג, אבל אותו הרכב למשל, של 50-50%. ותמיסה מוצקה הוא מצב של חומר, שבו יש לפחות שני יסודות, ולא קיים סדר כימי. קיים סדר קריסטלוגרפי, החומר הזה מסודר, אבל לא קיים סדר כימי. כל האטום יושב איפה שהוא רוצה, וזה לא מפריע לשום דבר בחומר. כן? זוהי תמיסה מוצקה, קודם כל תמיסה, פירוש הדבר ערבוב אקראי. מוצקה, בגלל שהחומר מוצק. Okay. תמיסה מוצקה, והחומר הזה הוא, הסידור הזה הוא אקראי, בעוד שזה יש כאן סדר גם קריסטלוגרפי וגם כימי, לזה יש סדר קריסטלוגרפי בלבד, בלי סדר כימי. דוגמה, ניקל נחושת, שהם מסודרים אקראית. עכשיו, אני רוצה לדבר על מושג חדש, התבדלות, וכאן יש לנו שלבי התבדלות בסגסוגת אלומיניום נחושת. לפני שאנחנו נכנסים לתיאור הזה, בואו נבין מה פירוש הדבר התבדלות. התבדלות, או באנגלית precipitation, הוא התבדלות של חומר מתוך תמיסה מוצקה בדרך כלל, תמיסה מוצקת בדרך כלל. אם אתם רוצים לחשוב על דוגמה מהבית, כמו עם הסמרטוט רצפה, אז תיקחו לדוגמה ותמיסו מלח במים באיזשהו כלי, תניחו אותו לכמה ימים, ואחרי כמה ימים תתחילו לראות שגבישי מלח נוצרים בתוך התמיסה. התמיסה מגיעה למצב של רוויון יתר, זו תמיסה רוויית יתר, היא לא יכולה להכיל כל כך הרבה מלח בתוכה, ואז נוצרת התבדלות. המלח מתבדל מתוך התמיסה הנוזלית במקרה הזה. Okay. אותו דבר יכול לעשות גם במצב מוצק. התהליכים שם יותר איטיים. אם אנחנו מכניסים חומר יסוד A לתוך מטריצה B בכמות יותר גדולה ממה שהוא יכול להכיל בטמפרטורה מסוימת, והכמות הזאת משתנה עם הטמפרטורות. אני חוזר, כמות החומר שיסוד יכול, מוכן להמיס יסוד אחר, ברוב המקרים משתנה עם הטמפרטורה. ברוב המקרים, לא תמיד, משתנה עם הטמפרטורה.
אז לדוגמה, בטמפרטורה גבוהה הוא מוכן להמיס הרבה מהיסוד השני, ובטמפרטורה נמוכה הוא לא מוכן להמיס. ואז החומר השני מתבדל, הוא פשוט מתרכז בגושים, בדרך כלל הוא לא מתרכז בגושים של חומר נקי, אלא הוא מתרכז בגושים של תרכובת בין מתכתית. וזו הדוגמה שיש לנו כאן. יש לנו כאן אלומיניום שבתוכו יש נחושת. זו סגסוגת מסחרית, אפשר להכניס לאלומיניום עד בערך 4.5% משקלי של נחושת, וזה בטמפרטורה גבוהה. החומר מוצק, אבל הטמפרטורה גבוהה. כשמקררים את האלומיניום מהטמפרטורה הגבוהה הזאת, הוא מוכן להמיס פחות ופחות נחושת, ואז הנחושת מתרכזת בגושים, לא גושים נקיים, אלא גושים של פאזה שמכילה, היא מסודרת כימית, והיא מכילה גם אטומי אלומיניום וגם אטומי נחושת. הנה, בדוגמה הזאת, השחורים הם אטומי הנחושת, כאן הם, זו תמיסה מוצקה, הם מפוזרים אקראית, כאן מתחילה התבדלות, הם מתרכזים ביחד במקום, באזורים מסוימים, מתחילה התבדלות, ויש סדר מסוים בהתחלה ויש סדר מסוים בסוף, על זה עוד נדבר בהתחלה. הפאזה הזאת נקראת פאזה תטא, והיא אלומיניום שניים נחושת במקרה הזה. אוקיי, אז זוהי התופעה של התבדלות, וזהו פגם מרחבי. אני מיד עונה. זה פגם מרחבי. יש, הוא, זה גוש, כן, גוש חום. בבקשה, מה השאלה? זה בעצם בגלל מעבר במצב צבירה או בטמפרטורה? המעבר הוא במצב מוצק והוא תלוי טמפרטורה, כן. אני מחמם יותר, אז זה יתמוסס חזרה. בסדר? אני רוצה להרחיב את העניין, ותכף אני עונה על עוד שאלות. תראו, אנחנו מכניסים את הנחושת לאלומיניום בכוונה. ומה ההיגיון? ההיגיון הוא כזה. באלומיניום נקי הוא חומר רך מאוד. קשה לבנות משהו הנדסי מאלומיניום נקי. אלומיניום מסוגסג, שסגסוג את אלומיניום, כלומר, אלומיניום שהכניסו לתוכו יסודות אחרים, הוא הרבה יותר חזק. תכף נברר מדוע. ואפשר לבנות ממנו מטוסים. ואפשר לבנות ממנו קופסאות פחיות בירה. אפשר לעשות ממנו כל מיני דברים טובים. Okay. ואפשר לעשות ממנו נייר אלומיניום בשביל לעשות בתוכו דג בתנור. Okay. אז זה אלומיניום מסוגסג. עכשיו, מה עשינו? בואו נראה. בואו נראה מה עשינו בדוגמה הספציפית הזאת. אלומיניום שהכנסנו לכל נחושת. כדי להפוך את האלומיניום הרך והבלתי שימושי לסגסוגת תעופתית. אנחנו עושים בו כמה יסודות, אבל בואו נדבר על יסוד אחד. אנחנו עושים בו נחושת. מחממים אותו לטמפרטורה גבוהה. מצב מוצק. וזה המצב. חומר רך, לנקעים קל לנוע, אטום בודד לא עוצר, קשה, הוא עוצר נקעים, אבל לא מעצור משמעותי. ואז אנחנו מתחילים לקרר לאט לאט, ונוצרים מתבדלים, כאלה ואחר כך כאלה. אהה, זה כבר מחסום רציני לנקעים. לקחנו את האלומיניום שהיה רך, והכנסנו בתוכו מחסום משמעותי לנקעים. אני חוזר אחורנית כמה תמונות. אני רוצה שתראו את זה שוב בעיניים. כן. זו סגסוגת מגנזיום. גם מגנזיום הוא לא חומר חזק במיוחד. אבל ברגע שהכנסתי בו על ידי התבדלות מבוקרת, את המתבדלים הקטנים האלה, הם מהווים מכשול לתנועת נקעים, והרי לכם סגסוגת המגנזיום הכי טובה בעולם. אותו דבר קורה בסגסוגות אלומיניום וכן הלאה. אנחנו מנצלים את הידע שלנו במדע החומרים, כדי לקחת חומרים שהם בלתי שימושיים בגלל שהם רכים מדי, והופכים אותם לשימושיים על ידי תהליכי התבדלות מבוקרים. ואנחנו יודעים שהמתבדלים האלה עוצרים נקעים. הופכים את החומר להרבה יותר חזק וגם הרבה יותר קשה, על קושיות נדבר. היו עוד שאלות. כן. מה המניע הכימי של אטומי נחושת להתקבץ בתוך ה... כן.
המניע הכימי הוא כזה. בטמפרטורה גבוהה, האלומיניום מוכן להמיס אותם. יכולים להיות מפוזרים אקראית. כשהטמפרטורה יורדת, האלומיניום מודיע להם, אני לא מוכן להמיס יותר אתכם. אתם תצאו ממני. מה שהאלומיניום רוצה לומר להם, תצאו ממני בכלל. אבל, כלומר, תצאו אל הגבולות שלי, אני לא רוצה אתכם, תצאו לפני השטח. אבל מרחק הדיפוזיה הוא לא יכול להיות כל כך גדול, גוש האלומיניום הוא משהו משמעותי, כן? זה קילו של אלומיניום, כן? דברים גדולים, או יכול להיות 10 טון גם. אז הם מתרכזים בגטאות קטנים כאלה, אוקיי? אז הוא מלחיץ אותם. כן, הוא מלחיץ אותם, הוא אומר להם, המצב האנרגטי שלכם עכשיו גבוה מאוד, אם תתקבסו למתבדלים, אני אוכל לסבול אתכם יותר בקלות. זה פחות או יותר מה שקורה, ואתה יכול לקחת דוגמאות מההתנהגות האנושית, שם קוראים בדיוק אותם דברים. כשעמים נכנסים ללחץ, המיעוטים סובלים. והם מתקבצים. אני יכול לתת לכם הרבה דוגמאות כאלה, איך התרמודינמיקה האנושית עובדת, אבל זה כשיבוא הזמן. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד דבר אחרון לומר לכם, והוא הדבר הבא. יש לנו כאן שני סוגי התבדלות. אלה הם גרעינים. גרעינים הם גבישים בחומר, כן? זאת אומרת, יש כאן גביש עם אוריינטציה אחת, וגביש עם אוריינטציה שנייה, ושלישית ורביעית. נניח שאלה הם גבישי אלומיניום. כן? כל אחד באוריינטציה אחרת. עכשיו, המקום המועדף להתבדלות הוא בגבולות גרעינים. מדוע? שם קיים אי סדר מסוים, האלומיניום היה רוצה שהם ייצאו אל מחוץ לגבולות הגביש. זוהי התבדלות הטרוגנית, זאת אומרת, היא לא מתרחשת בכל מקום, אלא בעיקר על גבולות גרעינים. ואנחנו נדבר על העניין הזה. התבדלות הומוגנית לעומת זאת, היא התבדלות שמתרחשת קרוב מאוד לאזורי המקבץ של הפאזה השנייה, וכאלה מתבדלים יש הרבה מאוד, כפי שאתם רואים, בתוך הגרעינים. יש יתרונות להתבדלות כזו, יש יתרונות להתבדלות כזו. מה עם היתרונות? אתן לכם דוגמה אחת מני רבות. מתבדלים, אגב, הנקודה כזאת שיושבת בין שלושה גרעינים נקראת triple point, נקודה משולשת, triple point. זהו triple point, זה triple point, זה triple point, וכן הלאה. אוקיי, זה להשכלה כללית. עכשיו, כשמעלים את הטמפרטורה של חומר רב גבישי, הגרעינים שלו נוטים לגדול. הגדולים גדלים על חשבון הקטנים. הקטנים נעלמים והגדולים פשוט אוכלים אותם. למעשה, מה שהחומר היה רוצה מבחינה אנרגטית, זה שכולו יהיה גביש יחיד. הוא לא רוצה גבולות בתוכו. אבל זה קשה לעשות. אז לאט לאט הגרעינים האלה הולכים וגדלים על חשבון הקטנים. אם יש לכם מתבדלים בגבולות הגרעינים, התנועה של הגבולות קשה מאוד. אז מתבדלים בגבולות הגרעינים, עוצרים גידול גרעינים. למה זה חשוב? זה חשוב כי גרעינים קטנים, יש להם חומר שיש לו גרעינים קטנים, יש בה הרבה גבולות. הרבה גבולות. גבולות עוצרים נקיים. החומר יותר חזק ויותר קשה. אז אנחנו מעוניינים למנוע גידול גרעינים. אם אנחנו עושים טיפול טרמי לחומר שמצריך טמפרטורה גבוהה, ויש מתבדלים בגבולות גרעינים, אנחנו יכולים למנוע בצורה כזאת את גידול הגרעינים בטמפרטורה גבוהה. זה יתרון של התבדלות הטרוגנית על גבולות. מה היתרונות של התבדלות מהסוג הזה, התבדלות הומוגנית? לדוגמה, כפי שאתם יודעים, זה עוצר תנועה של נקעים. התבדלות הומוגנית עוצר תנועה של נקעים בתוך הגביש עצמו. ובכן, להתבדלות כזו יש יתרון, להתבדלות כזו יש יתרון, ואנחנו, מתוך שאנחנו מכירים את החומרים השונים, מתוך מחקרים רבים בחומרים השונים, יודעים לגרום לכך שהחומר יהיה חזק וקשה על ידי מערך של טיפולים טרמיים, על ידי מערך של טיפולים טרמו-מכניים, זאת אומרת, גם עיבוד מכני כמו חישול או יצירת צינורית כזאת על ידי משיכה וכן הלאה, וגם לגרום לכך שהחומר יהיה חזק וקשה. אוקיי, אנחנו עכשיו נצא להפסקה ונתחיל את השיעור הבא, שהוא תכונות מכניות בשיעור הבא.